אתמול דיווחנו לכם על פתיחת תערוכת הטכנולוגיה הגדולה באירופה שמתקיימת בברלין, ובהלכה חושפות כל ענקיות הטכנולוגיה את הגאדג'טים והמוצרים החדשים שיצאו בקרוב לשוק, ושי מזרחי מדווח משם גם היום. היי שי. כן, אז ערב טוב אודי מברלין, תערוכת הטכנולוגיה הגדולה באירופה, איפה, עוד יום של התערוכה, מביא עוד המון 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 חידושים טכנולוגיים. בואו נתחיל עם הפתעה הראשונה שראינו, שעונים חכמים, אבל הפעם המותגים היוקרתיים של פוסיל, אמפוריו, ארמני, מייקל קורס, כל המותגים שתמיד רצינו שיהיה לנו אותם, הם מאוד מאוד יקרים, אז הפעם הם מוציאים שעון חכם ב-275 יורו בלבד, שזה יוצא קצת יותר מ-1,000 שקלים, שעון שבעצם יודע גם להשתמש, יש לו גם רכיב GPS, ניתן לנווט איתו, גם אפשר לשמוע איתו מוזיקה, ניתן לשלם איתו אפילו בסופרמרקט, יש לו רכיבים שבעצם מתקשרים עם הקופה, מאוד מאוד נוח, וגם נראה ממש טוב. עוד הפתעה מאוד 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 משמעותית כאן בתערוכה, שאולי תהיה גם שחקן חדש בשוק הסמארטפונים. חברת נוביה משיקה סמארטפון מתקפל, בעצם סמארטפון עם מסך מתקפל, הוא לביש, זאת אומרת על הזרוע אנחנו שמים אותו, על היד. גאדג'ט נוסף שהיה כאן בתערוכה, שהוא אפילו, הוא לא רק מגניב, הוא גם מאוד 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 שימושי, נקרא פוקט טוק. המכשיר הזה, מה שהוא עושה, ניתן לדבר איתו בשפה, לצורך העניין עברית, בלחיצת כפתור הוא מתרגם את השפה ליפנית ול-74 שפות נוספות. יש לו מסנן רעשים, יש לו מיקרופונים שנותנים עוצמה הרבה יותר גבוהה, וככה ניתן להשתמש בו באזורים רועשים. המחיר שלו הוא $249. אנחנו דיברנו עם המפתח וראינו קצת איך זה עובד. בוא נראה. היי הג'ימה, מה שלומך? אנחנו כאן בתערוכה בגרמניה. איזה כיף לנו. תודה רבה אודי ודש מברלין, עם הרבה מאוד הפתעות, אנחנו עוד ניפגש בהמשך. שי מזרחי, תודה רבה.